אני יושב פה, כי אני רוצה להקשיב לך, נכון? בסדר. אם אני רוצה משהו, אז זאת אומרת אני כאילו נאחז במשהו. תקשיב. אם אני יושב, אז אני נאחז בזה שאני יושב. אם אני עומד, אני נאחז בזה שאני עומד. תקשיב, תקשיב. יש שני צדדים למטבע. מה שאני מגלה לך, זה אני גם מסביר לך את הצד שלך, אני גם מגלה לך מה הצד השני. אני מסביר לך. בצד שאתה נמצא בו, בצד שאתה נמצא בו, יש טוב ויש רע, סופי, סגור, לעולם. עכשיו, יש צד נוסף, שבו אין שום שאלה. רגע, אין בו שום שאלה כי אין בו שכל, אין בו הבנה, אין בו הפרדה בין ימין לשמאל. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת, אין שאלה איך אני מתפקד בבוקר. מסוים, בשם הגרעיון קיים. נכון. איפה זה? שנייה. בתוך אחר. אבל אם אני לא קיים, אז אין שום שאלה שם בכלל. נכון, זה מה שאני רוצה, שתגיע גם לשם. אבל איך אני, אם אני לא קיים, אז אתה גם לא אין שאלה איך אתה מתפקד, כי אתה לא קיים. אתה בואו אומר, תסתכל, אני כאילו, זה טיפה אחת כאילו להבין מה שאתה אומר. זה כמו שגם אני עכשיו מודע לנשימות שלי, ויש רגע שאני לא מודע לנשימות שלי. שאני לא מודע לנשימות שלי, זה הלא קיים, בסדר? כביכול. אבל אני לא מודע, זה לא מעניין אותי. עכשיו שאני מודע, גם כאילו מודע לעוד דברים. אבל שאני לא מודע, זה לא מעניין. כאילו, אני לא שם. אבל שאני מודע, אז אני יכול, אני מודע רק לנפרדות, אני מודע רק לדברים. שנייה, שאני לא מודע, שכאילו אני, יש, לא יודע איך לקרוא לזה, שאני לא מודע, אין לי מה לתפוס שם בכלל, אני לא קיים. אני רוצה להבין איך אני פה, אני באמת, הבנתי שאני רוצה לחפש טוב, רוצה לחפש רע, זה הכל כל מיני טעמים, זה סתם. בסדר? הבעיה שאפילו אם אני הולך ליהנות ואני לא נהנה, בסדר? אני אתמול הייתי באירוע, היה אמור להיות הכי יפה בעולם, באנו לשם, אמר, בסדר, נחמד, יופי, רקדנו, שתינו, היה נחמד. מה עשיתי שם לא יודע? רק אתה בזה, לא נחמד. מה עכשיו קורה כאילו? נכון. עכשיו, אבל גם אני לא בכלום הזה, אני גם לא בתחושה של הכלום, של אין דבר כזה, לא, אתה, שיגעו אותך, אתה רוצה להיות בתחושה של הכלום. אתה רוצה להיות בתחושה של הפיור. אין דבר כזה. לא. אי אפשר להיות בתחושה כזאת. אין אפשרות להיות בתחושה כזאת. זה אין תחושה. זה לא אני עכשיו יהיה בתחושה שהחיים נחמדים ויפים. בסדר, אני... יש כזה, אבל יש את זה, שאת התחושה של החיים הנחמדים ויפים, אבל זה בנפרדות. אבל עדיין יש... אבל אני לא רוצה להבין, כשאני באחדות, זה כאילו, אני הלכתי לישון ונעלמתי לעצמי. כשאתה באחדות, אתה לא יודע מה אתה מרגיש. בסדר, אז אני לא מתייחס לשם בכלל. לא, אז תתייחס לשם. אבל איך אני יכול להתייחס אם אני לא קיים שם? מפה, כי ביחס אליך אי אפשר להתייחס. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב, אתה בן אדם, את בן אדם, יש לך התלבטות. אני רוצה רצונות חיצוניים. עכשיו, אני טוען שאם את קיימת, מחויב המציאות שיהיה לך רצון חיצוני. אני, יש לי בעיה אחרת. אני לא יודע מה לרצות כאילו באמת, אני רוצה הרבה דברים, אני לא רוצה אותם ב-100%. אז מה הבעיה בזה? אני רוצה, בוא נגיד, כסף או אישה או תחורה או משהו. אני לא רוצה את זה ב-100%, אני לא עושה יותר מדי בשביל להשיג את זה, לא, אני כאילו... אבל מה הבעיה בזה? אתה מחויב לרצות דבר חיצוני, זה לא משנה כמה אתה רוצה את זה. נו, זה מה שהוא אומר. אבל לא, אני בשבילי רצון זה רצון, זה לא רצון, זה מישמש. אתה המישמש. תקשיב, אתה רוצה לרצות דבר, אתה אומר, אני לא רוצה לרצות ולעשות. אני לא רוצה כן, אני רוצה לעשות. אני רוצה מיליון דולר. אתה רוצה... באמת לעבוד בשביל מיליון דולר, אני מקווה להתאמץ, כי... אתה רוצה למצוא משהו... שתוכל להזדהות איתו באופן מוחלט, נכון? או אפילו 70%, 80%. 70%, יש מסיבה בערב, תזדהה עם זה 70%. אני מסביר לך, זה גם לא נכון, אתה לא באמת רוצה 70%, אתה רוצה את 100%. אני מסביר לך, בעולם הזה אין שום דבר שאתה יכול להזדהות איתו ב-100%. אין כזה, לא קיים, עוד לא נברא, וגם לא ייברא. אין שום דבר בעולם שאם תרצה אותו, תוכל להגיד, וואלה, זה שווה לרצות אותו. אין כזה. הייתי בגיל 15, בגיל 16, אני רציתי דברים, ואני נכנסתי עם הראש בקיר, ואני הסקתי אותם. אז למה הפסקת? למה הפסקת לחפוס אותם? ירד לי האנרגיה. כי הבנת שהם לא שווים. זה בדיוק מה שאני... ירד לי האנרגיה, ירד לי האנרגיה. למה? כי הם לא שווים את 100% להשקעה. זה בדיוק מה שאני... אני לא יכול לתת מי, אני לא יכול לתת את האנרגיה הזאת. כי הם לא שווים את האנרגיה הזאת. זה מה שאני אומר. זה בדיוק כמו שקניתי את האנרגיה. זה מה שאני אומר.
בעיות אני כאילו, אני אגיד לך בדיוק מה אני. אני אומר, לפעמים אני מסתכל על עצמי, אני כמו עדה ברוח. לוקחים אותו, מזיזים אותו, אומרים לו בוא אני בא, אומרים לו זה אני... ואני יושב ואני אומר לעצמי, איפה אני כאילו? אתה יודע כמה עלים ברוח יש? אני לא מבין מה הבעיה שאתה אומר שאתה עדה ברוח. אני לא יודע, לי יש חוסר הבנה במשהו. רגע, תקשיב, תקשיב, נגידו לדוגמה, הוא עכשיו... תקשיב, נגיד שהוא עובד עכשיו, הוא עובד בשמש, מזיע וזה אומר, הלוואי שהייתי עלה ברוח. עכשיו אתה עלה ברוח. לא, לא רוצה להיות עלה ברוח, אני רוצה להרגיש את עצמי. מה יש? אתה עושה את זה, כאילו עכשיו אני מנת חוץ. אני, אתה כאילו אומר, כל פעם מכתוב, נכון? אני בתפיסה שלי, לא מה שאני מבין, אני מסביר לך. אני לא קיים שם בכלל. אני יכול להכין את הרעיון כאילו של האחדות, אבל כשאני הייתי שם בנפרדות, אם הייתי חמור, באמת, היה לי יותר פשוט. זאת אומרת, יש אנשים שמאמינים, אני לפעמים כאילו הוא מקנא בהם, הוא מאמין, מה זה משנה הוא מאמין בשטויות? הוא מאמין. אני שאלתי תמיד שאלות, למה אני לא מאמין? אני שואל את עצמי שאלות, למה אני לא רוצה? אני נמצא בבעיות חמורה. בעיניי, כאילו. מה אתה רוצה? תסביר. טוב, בואי נמשיך איתך. הוא לא יודע מה הוא רוצה. תקשיב, אתה בסוף צריך לגבש. תגבש משהו. איך אתה אומר, תגיע לאחדות ותסתכל על הנפרדות? לא אמרתי לך, תגיע ותסתכל. אני מסביר לך עוד פעם. תבין, יש חוקיות. החוקיות אומרת שאם אתה קיים, זה שאתה קיים זה כבר נקרא רצון חיצוני. זה שאני קיים, זה כבר כאילו רצון חיצוני? כן, אם אתה קיים, וזה בשביל... רגע, מתי אתה קיים? סתם כאילו... רגע, אליאל, אתה אומר שאני תמיד קיים, גם כשאני מת אני קיים, מה אתם? נכון, אם אתה יודע שאתה קיים, אז אתה קיים. עם גוף בלי גוף. מה זה קיים? כשהשכל שלך פועל, זה נקרא שאתה יודע שאתה קיים. זה נקרא שאתה... כשהשכל מוציא לבוא? כן, זה מה שאני מנסה להסביר. לא, מה זה קשור? מתי? אם תעשה את מה שאני אגיד לך. אני שואל אותך שאלה רצינית. שאני, שאני חי, שהלב שלי פועם, והמוח שלי עובד, אני יכול להגיע, שאני, כאילו שאני משאיר מעצמי את אני, את הלבוש הזה, משאיר גם את ההכרה, ויש משהו שהוא, אני אומר לו עד, אתה אומר גם זה לא עד. כן. ועדיין יש לי את התחושה, כאילו, יש לי איזושהי תחושה של קיום? לא. אז פה, את זה אני לא מבין. אז אני אסביר. הדבר היחידי שהצלחתי להגיע לו והגעתי אליו, זה שאתה צופה, נו. שאני עד של עצמי. איך אני יכול? בוא נתקדם בסיפור. בוא נתקדם. אנחנו מתקדמים. זה עובד ככה, יש עולם, קיום, קיים משהו קיים. עכשיו, מהצד שאתה קיים, ובתפיסה שלי, אתה תמיד קיים. זאת אומרת, היה עובד ויהיה, אתה קיים. לך אחורה, אתה קיים, לך קדימה, אתה קיים. ואם נעשה עליך X, אז התודעה שלך תיכנס לתוך ישות אחרת, אז אתה גם כן קיים. קיים נפרד. כן, כן, נפרד. קיים משהו לא קשור לגוף כרגע. לא קשור לגוף. עכשיו, פעם אחת אתה עם גוף כזה, פעם אחת אתה עם חולצה כזאת, פעם אחת אתה בתוך קיר, פעם אחת אתה בתוך רוח. זה נכון להבין, אם ניקח כאילו שהמבנה הכי קטן זה אטומים, אז האטומים התחלקו לגוף. זה כמו חלום, זה כמו חלום בלילה, זה כמו חלום. נגיד שאתה מתעורר מהחלום, האנשים שבתוך החלום הם כאילו הפסיקו להיות קיימים, אבל מצד שני, הקיום שלהם נכנס לתוך התודעה שלך. זאת אומרת, הם לא שם לא קיימים, הם קיימים בצורה אחרת, אבל הם עדיין קיימים. נגיד שבחלום אתה חושב על מישהו שהתעוררת, אז כל התודעות שהיו בתוך החלום כאילו התחברו לתוך החולם. אבל הם עדיין קיימים, רק כאילו נגיד שאתה מתעורר, אתה קיים, עכשיו מתעורר. מה? כן, אפילו אתה זוכר וכו' וכו'. עכשיו, אני מנסה להסביר עוד פעם. אתה קיים. זה מה שנקרא, אני מצב קיים. נכון, יש בשיר, אני מצב קיים. עכשיו, אתה מצב קיים. עכשיו, אתה קיים, היה, הווה ויהיה, לנצח. נצח נצחים, אתה קיים בלוב. אין דרך זה, אין דרך פה, אין צד. אבל תסביר את זה עוד פעם, מה זאת אומרת, אתה קיים, היה, הווה ויהיה? השאלה, מה קיים? מה זה היה? מה קיים לנצח? לפני דקה, היית קיים. מה זה לפני מה? לפני רגע? אתה קיים. אתה חושב שאתה קיים? אני מי, אתה יודע משהו על עצמך? משהו. אתה יודע, אם אתה יודע שאתה קיים, זאת אומרת שהיית קיים גם ברגע הקודם. כי אם אתה אומר, אני קיים, זאת אומרת, זה ביחס למשהו אחר. נכון. אז כדי שאתה יודע שיש משהו אחר, אני צריך להיות קיים קודם. נכון.
יש תודעה, יש ציר זמן אינסופי. כן, אתה מתכוון למה שאני קיים לפני שנולדתי. מה? אני קיים לפני שנולדתי. לא לפני שנולדת, לפני שהיית בגוף הזה של עכשיו. אתה לא נולדת, היית קיים גם קודם. אני יכול לקבל כמה, אבל... זה מה שאני מקבל. מה? אני רוצה לדעת, רגע, אני גם ברחתי עכשיו כאילו לפי משהו שואל, מה אתה מתכוון קיים? כרגע בגוף שלי, או זה לא משנה אם הייתי אחר כך... מה זה קיים? אני אסביר לך. יש משהו, שהוא פעם כזה, פעם כזה, פעם כזה, פעם כזה, ועכשיו הוא פה בגוף הזה. כן, אבל זה משהו קיים, זה לא עוזר. זה מה שקיים, תמיד אני אהיה קיים. אני לא יכול להיעלם. אני אמרתי שזה עוזר. זה חוק שימור האנרגיה. אני אהיה בכל מיני דברים אחרים. השאלה היא, אם זה, אם הישות שלי, אם הזיכרון שלי, אם ההבנה שלי, אם כל התודעה שלי תשאר, זה לא. זה לא. לא, איך אני יודע שלא? זה לא נשאר. אבל איך אני יודע שזה לא יישאר? כי אם זה נשאר, היית זוכר עכשיו את מה שקרה לך לפני 3,000 טריליון שנה. אז יפה. אם אתה לא זוכר, זאת אומרת שמתי שזה נשכח. אם זה נשכח. אז מה זאת אומרת, אבל רוב האנשים, וגם אני כלים שאני אומר, שהם דיברו על גלגולים, או שדיברו עם מה נשאר להם. בסדר, מה אכפת לי עם הגוף שלי, האטומים האלה יהיו פה, יהיו שם, זה לא אני בכלל. אז אם אני מת, הפסקתי להיות קיים, נכון? מה זה לגבי? איך הפסקת להיות קיים? לא, הגוף הזה הפסיק להיות קיים, הוא התעורר. הגוף קיים. זה קוד של הספר הזה, זה פעם היה עץ. אם לוקחים עץ. אם אתה נשרוף אותו, זה יכול להיות אטומי. לא נכון. גם עכשיו זה אטומים, רק בצורה אחרת. הכל די, נכון. אני קורא לזה לבנים, בסדר? הלבנים האלה... אבל אנחנו, סתינו מהנושא, אני אסביר עוד פעם. יש תודעה. בוא נניח שאתה לא קיים אתמול ולא היית קיים מחר. נגיד שלא היית קיים אתמול ולא תהיה קיים מחר. בסדר? בוא לא נדבר על ה... התודעה זה כלום. זה כמו שאתה אומר לי, אחדות. תודעה. מה? זה כלום. יש משהו. תחושה, רגש. אבל זה משהו, זה כמו אלוהים שלא זוכר את עצמו. התודעה, זה דבר ריק. תקשיב, אני מתחיל עוד פעם מההתחלה. אתה חושב שאתה קיים? כרגע כן. אוקיי. אם אתה לא חושב שאתה קיים, אין שום שאלה, בכלל מקרה. יפה, עכשיו אני מסביר לך משהו. שאם אתה קיים, כל זמן שאתה קיים, תמיד יהיה לך טוב, ויהיה לך רק כלשהו. סגור, סופי, ואתה תמיד תרצה רצון חיצוני, ואם לא תרצה רצון חיצוני, יעשה לך משהו אחר, ואם זה, ותרצון, תמיד יהיה לך טוב יותר. אבל אתה חושב שאתה רוצאת מזה. רגע, אני רוצה להמשיך. עכשיו, יש רק פתח מילות אחד. הפתח מילות אומר שאתה יכול להפסיק להיות קיים. זה פתח מילות. איך? מה ההבדל בין זה לבין לתפוק לצאת הכדור בראש? מה ההבדל? אבל מי זה עצמך? זה נכון, לדפוק לצפה כדור פרוש, אבל מי זה עצמך? איפה עצמך זה נמצא? איפה הוא נמצא? אז זה מה שאני מנסה להביא, זה משהו שאל גם. היו אנשים שניסו להתאבד. נכון. ניסו להתאבד. הראו לצפה כדור, איבדו את ההכרה, יצאו מהגוף. הוא אמר, ראיתי שיריתי לגוף שלי כדור בראש ואני הייתי בחוץ. זהו, זה מי? הוא לא ידע מי הוא. זה כמו שנגיד, אתה רוצה לראות לצפה כדור בראש, אז אתה יורד.